שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שכול הסוביד. והיום אנחנו נכין שקי אבז. עכשיו, שקי אבז בגדול הם לא כזה סיפור גדול, הם בסך הכל צריכים זמן. טוב, אז נתחיל קודם כל בחיתוך פה קטן שיעזור לנו בסיום של הבישול לשלוף, בשביל האסתטיקה כמובן, לשלוף את החלק הזה. אוקיי. זה בסוף, בסיום השילור, שבישול ישלב בלי בעיה. עכשיו, אני בדרך כלל אוהב את התאווה, אז קצת יותר מתקתק. אז אני בדרך כלל מכין דבש, תפוזים, פירות הדר, רוזמרין ועכשיו קצת ג'ינג'ר. תחילה נתחיל במשהו שלא הכרחי, אבל אני בדרך כלל טיפה לחרוץ את השומן, רק כדי להכניס יותר טעמים בשול. עכשיו אנחנו ניקח דבש שחיממתי טיפה, ככה אין הרבה יותר קל למרוח. טעים ויחסית קל לעבודה. אוקיי, שפכתי את המלח שלי. קצת מלח לחיזוק הטעמים. עכשיו אנחנו נשים לשקית שלנו, שאני בכוונה הופך את זה כי זה דביק ואני לא רוצה שבפנות החלקים האלה יהיו לא טובים או דביקים שזה יעזור לי לסגירה. נשים קצת תפוז, אנחנו הולכים לבשל את זה אחר כך ב-75 מעלות במשך 12 שעות. עכשיו, השוקיים שלי כבר הופשרו, אבל אם אתם עושים את זה קפוא, אתם יכולים להוסיף בין שעה לשעתיים ואין שום בעיה. עצורים בזמן, לפני שהנוזלים נכנסים, כי הדבש שלנו הוא יחסית חם, הוא נוזלי. נכנס לתחנות פעם.
עכשיו, אני הולך לשים אותם בערך 3-4 שעות במקרר, ואחרי זה אני הולך להפעיל, כמו שאמרתי, את הסוביד ב-12 שעות, ב-75 מעלות. נסקר, ואז ישבו 4 שעות במקרר, ועכשיו אנחנו הולכים להכניס אותם בטמפרטורה של 75 מעלות ב-12 שעות. יש לנו בעצם פה דבש, מלח, תפוזים, ג'ינג'ר ורוזמרין. והמעמד הזה הולך להחזיק אותם בתוך המים. אז עברו 12 שעות. בואו עכשיו נקרר את זה. בגדול, בגלל שאני הולך לשים את זה בתנור ל-10 דקות, אז אני רוצה קודם לראות את הטמפרטורה הפנימית עם מים קרים, קרח. אבל אם אתם הולכים לצלוט את זה על הגריל, על מחבת, אז זמן קצר, אז לא בהכרח צריך את השלב הזה. יש גם לראות, זה אחרי שחתכנו, הוא ממש התפרק, ועכשיו יש הוריד את החלק הזה. המקלות. אחרי שקיררנו את שוקי הווז, נוכל עכשיו להוציא את הנוזלים, להבש את הנתחים שלנו. זה אנחנו גם נשתמש, נשים בתנור. החלק הזה כבר נפל. אני אקח רגע, אני אשחל. יש כאן. אז נתפלג בקלות. נשמע סתם? עכשיו אנחנו טיפה נייבש אותם. נעביר אותם למחבת כזאת, ואז זה יצוק, לתנור, 10 דקות. מצחיק. מה מצחיק? נכניס גם את התפוזים, את הג'ינג'ר, את הרוזמרין למחבת, ולתנור ל-10 דקות כדי לקבל שכבת קראסט. כרגע זה נהיה פשוט כמו ספוג. זהו. עכשיו כזאת. טוב, את זה אנחנו הולכים להכניס עכשיו ל-10 דקות בחום, לתנור שחומה מראש של חום הכי גבוה, יש לכם צריך טורבו כמובן, ובואו נראה איך יצא. טוב, אז זה מה שיצא לנו. שוקי הווז מעופים, שכבה עצמה מאוד קריספית. בואו נחתוך. נראה לי שרצה לחתוך אפילו. עוד מקרק. רק בקלות מהעצם 75 מעלות.